עולה לי תשובה שאני לא רוצה, כאילו לא רוצה... אז תגיד, אז אל תחפשי יותר, את לא רוצה לדעת מי את? אבל בכל זאת חל לי מושך אותי. למה? תבררי. אז זה שאלה שלי לבר. אני בעדך שתפסיקי לחפש. בעדך. אני לא, זה לא תלוי בי, זה כאילו משהו מכריח אותי כן להמשיך עם... את בטוחה בזה? אני לא בטוחה בכלום. את מבינה. אבל אני אמרת את זה בביטחון. תבררי מה עובר עליי. אולי יש פחד מלהפסיק לחפש. יש גם פחד מלהפסיק לחפש. נכון, נכון, נכון. כי אז יאבד לך את המשמעות. כי אם לא תחפשי, לא יהיה לך משמעות. אז אולי אתה עובדת על הנקודות. ואז, אני חשבתי על זה בספר. ואז אם אני אמדת על משמעות, ואז אחר כך אולי כן תהיה לי משמעות. אבל זה עוד יותר גרוע. כי אם אתה תמצא את התשובה, אז גם תאבד את המשמעות. אתה אומר, אני מפחד להפסיק לחפש, כי אם אני אפסיק לחפש, אני אאבד את המשמעות. מה זה אומר? שאתה לא באמת רוצה למצוא, כי אתה יודע שאם אתה תמצא, אתה תאבד את המשמעות. כן, אבל תהיה משמעות אחרת, נצחית. סבבה. אבל המחשבה שאומרת שאם תפסיק לחפש, תאבד את המשמעות, יכול להיות שגם יהיה לך הפסקת משמעות נצחית. מאיפה את יודעת? לא יודעת. זה, את לא יודעת. הנה, אבל את בחרת לחשוב, זה נקרא אינטרס, לחשוב. אני מעדיפה לחשוב שאם אני אמצא, אז יהיה לי משמעות נצחית. נכון. זה שקר. זה נקרא שוחד. אני מעדיפה לחשוב שיהיה, לא, לא, אולי, ולכן את גם מחפשת. את חושבת זה ייתן לך משמעות נצחית. אבל אולי זה ייתן לך חוסר משמעות נצחית. אני מסכימה איפה שיש אפשרות כזאת. אז מחפשת האמת, תגידי אותה. תגידי, אני באמת מחפשת, ויכול להיות שזה ייתן לי חוסר משמעות נצחית. הלאה.